הקשבתי לרדיו, היה שיר שהוא כתב, והייתי מאוד נרגשת. אבל למה אתה לא מזכיר את אמא שלך? הרבה פעמים היא הקשה ממני להצטרף אליה, אבל תמיד סרבתי. הרגשתי שכבר הייתי שם, אלפי פעמים. Chciałem pani powiedzieć, że mam panią w sercu. Jest pani anioł. Ale po prostu helek ma się nie boję. אין לך טיפה לספר את הסיפורים על הקוראי לב, על הבמה, וזו לבכות. זה מעבר לדמות, אתה יודע. היית מאמינה שיום אחד תהיה לך בן 68 ואת תהיה בת 90 ואנחנו נבוא לפה? לא. ותספרי לנו איך יראו בך כאן? לא, לא. לאן את נוסעת? בקרוב, בעוד 8.